שלום, אני אורי, אני עליתי מברזיל מריו. שלום, אני אנג'ליקה, אני מלונדון. זה יום העצמאות הראשון שלי כאזרחית ישראלית. Hola a todos, mi nombre es Alan. Nací en Buenos Aires, en Argentina. שלום, שמי מיכאל, עליתי בשנה שעברה מאוקראינה. היי, שמי אריאלה ועליתי מארצות הברית לפני 3 חודשים. שמי לינדה ועליתי ממקסיקו סיטי לפני 3 חודשים גם. ואנחנו עולות חדשות! אני מרגיש הכי מאושר שעליתי לארץ. עולה חדשה זה יום עצמאות הראשון שלי. אני ממש מתרגשת להיות בארץ. estar acá y de poder compartir y festejar mi primer Yom HaTzmaut en Eretz Israel. נחדה לחגוג את ההיסטוריה של המדינה ולדעת שאני חלק מהעתיד. יום עצמאות בשבילי זה להיות חופשי במדינה חופשית ועצמאית. We're both really excited to get to be part of this in a way that we've never been part of it before. מרגישים הכי בבית בעולם. מנו un abrazo a todos, חג שמח. Happy Yom HaTzmaut to everybody. יום עצמאות שמח!